היי, מה שלומכם? כאן אלכס זיו מאתר הסוד. אני רוצה להקריא לכם את טיפ מספר 30 מהספר שלי, 50 טיפים מהירים להצלחה. 30. מקם את החזון שלך במקומות אסטרטגיים בבית. המערה באמבטיה היא אחד המקומות האסטרטגיים המעולים ביותר להדבקת החזון הכתוב שלך ותמונות שמייצגות אותו. מפני שבכל בוקר היא הדבר הראשון שאתה מביט בו, והיא גם הדבר האחרון שאתה מביט בו לפני שאתה הולך לישון. הזמנים הללו הם הזמנים המעולים ביותר לזכור ולדמיין את המטרות שלך, בתחילת היום ובסיומו. מקומות אסטרטגיים נוספים הם המיטה שלך, הקיר שלידך והקיר שממול, התקרה במיקום שמעל המיטה, כדי שתוכל להביט תוך כדי שכיבה ותירדם כשתמונת המטרה שלך נמצאת במודעות שלך. המקרר הוא מקום טוב להצמדת תמונות והצהרות חיוביות בעזרת מגנטים. בסביבת המחשב האישי שלך ניתן להדביק פתקים או תמונות למסגרת של המסך. ההמלצה האישית שלי, שעבדה טוב עבורי, היא לקנות קופסת ממו. הנה, בעצם אני אראה לכם אותה. קופסת ממו שכזאת. קופסת ממו. קופסת ממו של תזכירים שבתוכה כמות גדולה של דפים קטנים. הדבר הטוב בקופסה הזאת הוא שהיא יכולה לשמש כמעמד עבור שני פתקים. אחד שוכב ואחד מוצמד לכריכה הקדמית. אני ממליץ לצייר את המטרה שלך עם צבעים או טושים. לא משנה מה עם יכולות הציור שלך, יש לזה השפעה חזקה על תת המודע. נסה לצייר את המטרות שלך. אם כבר הראיתי את קופסת הממו שלי בספונטניות, אז אני אראה לכם משהו. רק שנייה. אם אתם רואים, יש פה ציור של ג'יפ שציירתי. וזה בעצם הג'יפ, ציירתי את זה חודש לפני שהגשמתי את הג'יפ הזה בעצם. וכאן כתבתי לעצמי כל מיני הצהרות חיוביות שאומרות, לא, זה בעצם נייר שהוספתי אחרי זה, שבעצם תומכות במטרה הזאת. אז זהו, זה עובד. תודה.